האפשרות מגיעה אלינו. אנחנו יכולים להמשיך להאמין בפחד, למה לא, או באותו רגע להאמין למה כן. אנחנו נכנסים ומתחילים בדבר, הפחד לאט לאט הוא מתעלם. אנחנו מתגברים על זה. וככה אני עובדת עם זה עכשיו, היום. אני תמיד רואה מה כן ולא מה לא. תסתכל תמיד על הצד החיובי. כי למה להסתכל על הצד השלילי? מה זה תורם? זה לא מקדם אותי, ואני מאמינה גם את שאר האנשים, לא מקדם לשום מקום. עשיתי את החזון לפני הרצח, והייתי באמון מלא, ואני חייבת להגיד שזה מאוד עזר. כן, זה הפך אותי למה שאני היום. יש לי בעיה שאני בן אדם שכל הזמן מסתכל החוצה ומשווה את עצמו. את סולחת לתחושה שאת מרגישה פחות טובה? אז אני רוצה לסלוח לזה שאני מרגישה פחות טובה, בעיקר מעצמי, ובעצם להגיד לעצמי, וואלה, אני טובה בדברים ש... ואני טובה. להודות על מה שיש ולקבל את מה שיש, כמו שאנחנו, כמו שאני. מה שהוא מתחיל מתגלגל ברחובות. ואני גם מתחילה עבודה חדשה ביחילוב. וגם אני עוברת למגורים חדשים. הכל קורה סביב ה... כן. הכל קורה סביב הכל. יש לי פסיכופתי שלי, יש לי גם מהות יוטיוב שאני רוצה דרכו ליצור הכנסה נוספת. אני גאה בך, תודה. חיכיתי לך 7 שנים שאני, אף אחד לא לימד אותי לחלום בגדול. תודה על המתנה, תודה. ואני היום חולמת גדול בגדול שאני אעשה גם עוד דברים בחוץ. ואני כבר רוצה, ואני רוצה להגיד לך, בגשם המעבול, אני התעקשתי לצאת מהבית, ואמרתי לא אכפת לי שירד עליי גשם מעבול לפני יומיים, וירדתי ועשיתי משהו בראש שלי, ולא יעניין אותי אף אחד. אמרתי לבת שלי, עכשיו את מרידה אותי, עכשיו, בגשם. חדש מתחיל אצלי עכשיו ריח מתוקי. כך הזויה נמצא איתי עכשיו, זה משפט מפתח שמה זה עוזר לי, זה מקל עליי, זה מדהים כמה שהמשפט הזה פשוט עושה לי כוח להמשיך. תודה למשפט הזה שאני